היה איזה יהודי בניו יורק, שהיהודי הזה נסע ברכב שלו. קפץ איזה מישהו לכביש מבוגר, הוא פגע בו, הוא דרס אותו למוות. היה ליהודי הזה צער גדול מאוד, הוא לא דרס יהודי, הוא דרס אומנם גוי, אבל הוא הרג בריאה של השם יתברך, הוא הרג אדם. כאב לו מאוד, הוא חשב, והגוי הזה איש משפחה, אחים, חיות, עולם לא, הרגתי בן אדם. והיה לו קשה מאוד במשך תקופה ארוכה, כמובן היה גם משפט, שהמשפט הזה התנהל, וחסדי השם יתברך, היו שם אנשים שראו את התאונה, והשופט פסק שהזקן קפץ לכביש, ואותו יהודי נסע ברכב שלו במהירות המותרת, ולא הייתה לו אפשרות לבלום, הוא עשה מה שהוא יכול, והזקן אשם. הוציא אותו מתחת כל אשמה. אבל הלב שלו נקף אותו, הפריע לו, הציק לו, בער לו, הוא הרג אדם. ואז הוא נסע לארץ ישראל לאיזה חודש-חודשיים להתאוורר קצת. וכשהוא הגיע לארץ ישראל, חשקה נפשו לראות את גדול הדור, מרן שר התורה רבי חיים קניבסקי, לקבל ממנו ברכה, ולפרוק לו את אשר ליבו. אמר לו רבי חיים קניבסקי, מרן שר התורה, נו, מה אתה מתרגש? כתוב בתורה, מחות תמחה את זכר עמלק, מחית את זכר עמלק. אי אפשר לשאול את הרב קניבסקי, מה, זה סרט נע, אתה ממשיך קדימה. הוא יצא משם. אמרו, מה, וכי כל הגויים בניו יורק הם זרע עמלק? צריך למחות אותם? אולי נתחיל לדרוס את כל הגויים בניו יורק, נגיד הם זרע עמלק ונדרוס אותם. מצד שני, חזקה עליו, מה מחה גדול הדור, מה שיוצא מהפה שלו, זה הכל אמת לאמיתה, זה הכל קודש. הוא היה, אתה יודע, במחשבות, מה אני אעשה, לא יעשה, זה נכון, לא נכון. כשהוא חזר לארצות הברית, אשתו החליטה, אמרה לו, חייבים לקנות בית אחר. רע לך פה בבית הזה, לא רחוק הייתה התאונה, חייבים לשנות. טוב, הם הלכו לחפש בית עם קירה. והם רצו איזה בית קרקע של איזה אדם שנפטר לפני כמה זמן, והאדם הזה הוריש בירושה את הבית הזה לבנים שלו, והבנים שלו רוצים למכור את הבית כדי לחלק בכסף. הוא לקח את אשתו לסיבוב בבית, הבית מצא חן בעיניהם. התמקו קצת על המחיר וקנו את הבית. בבית הזה היה מרתף. הוא ירד למרתף, במרתף היה שם איזה ארון, והוא בא וסידר את הדברים שלו, דברי העבודה שלו בתוך המרתף, בתוך הארון הזה. והוא רצה לנקות את הארון, אז הוא ניקה את הארון, והוא לקח כיסא כדי לנקות את מה שמעל הארון. כשהוא מנקה את מה שמעל הארון, הוא מגלה שם איזה קופסת נעליים. הוא הוציא את הקופסה הזאת, והוא רואה שהקופסה הזאת גדושה במסמכים, מלאה בכל מיני מסמכים, כל מיני תמונות, והוא מחליט להם בתמונות האלה. ופתאום הוא רואה תמונה, הוא רואה תמונות של אדם צעיר, הוא רואה תמונות של אדם מבוגר, הוא רואה אדם המבוגר, זה הזקן שהוא דרס לפני בערך שנה. אותו זקן שהוא דרס אותו והרג אותו למוות, זה הזקן. והוא מבין באותם רגעים שהבית הזה שהוא קנה, בבית הזה היה גר אותו זקן. והוא מגלה בתמונות לא פחות ויותר, שאותו זקן שהיה גר בבית, אותו זקן שהוא דרס אותו לפני פחות משנה, אותו זקן הוא רואה אותו בתמונות לבוש כקצין גרמני בשואה. ופתאום הוא מבין שהקצין הגרמני הזה, שכנראה הרג ורצח יהודים בשואה, זה אותו זקן שהוא הרג אותו. ואז הוא מתחיל לנבור במסמכים, והוא מגלה פתאום שם איזה מסמך מצמרר. הוא מגלה שם איזה מסמך שמרעיד לו את אמות הסיפים ובשרו נעשה חידודים. הוא רואה שהגוי הזה, הזקן הזה, כתב שם, במהלך ימות השואה, הוא כתב יומן. והוא כתב ביומן כמה יהודים הוא רצח, ואת השמות של היהודים שהוא רצח. והוא קורא והוא רואה שאותו זקן שהוא דרס אותו, הוא רואה את כל השמות של היהודים שהוא רצח. ואז פתאום עיניו נתקלים בשני שמות שהוא לא יכל שלא להתפרץ בבכי. הוא רואה את השני שמות של ההורים שלו שנרצחו בשואה, שמעיד אותו זקן בקופסה הזאת מעל הארון שהוא רצח אותם. ואז הוא מבין את מה שאמר לו גאון הדור רבי חיים קניבסקי, שמושבו פה בבני ברק, ברחוב רשב"ם, בבית הקטן הזה.
אמר לו, מה אתה מתרגש? מחות תמחה את זכר העמלק. הנאצים היו זכר העמלק, הם העמלק בעצמם. אמר לו, מה אתה מתרגש? קיימת מצווה, מחות תמחה את זכר העמלק.